בפרק י' ישראל שוב עובדים עבודה זרה ושוב נמסרים ביד אויביהם. הפסוק המתאר את העבודה זרה שלהם אומר, ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני אדוני. יש כאן תוספת עשיית הרע. אתם יודעים, המספר 7 מקודש מאוד ביהדות. כאן הפסוק מונה 7 עבודות זרות שישראל עבדו בהן. ויעבדו את הבעלים ואת העשתרות ואת אלוהי מואב ואת אלוהי בני עמון ואת אלוהי פלישתים, ויעזבו את אדוני ולא עבדו. 7 מיני עבודות זרות. והפסוק מסיים ב ויעזבו את אדוני ולא עבדו. לכאורה יש כאן כפל דברים. אם הם עזבו את השם, ודאי שלא עבדו. כך שאלו חכמים בתלמוד. ועל זה עונה רבי אלעזר, אמר הקדוש ברוך הוא, אפילו כתורמוס הזה, ששולקין אותו 7 פעמים, ואוכלים אותו בכינוח סעודה, לא עשאוני בניי. התורמוס, בתחילת בריאתו הוא מר. צריך לשלוק אותו 7 פעמים. אחרי 7 פעמים הוא מתוק. אומר הקדוש ברוך הוא, עד עתה הם עבדו עבודה זרה בשיתוף איתי. הייתה להם עבודת השם ועבודת הבעלים. עתה הם כל כך דבקים בעבודת הבעלים ב7 מיני עבודות זרות. ואותי שכחו. לא עבדו אותי אפילו לא כתורמוס שאחרי 7 בישולים הוא הופך למתוק. גם הם אחרי 7 בישולים לא הפכו למתוקים. ומה הם 7 הבישולים הללו? עד כה הקדוש ברוך הוא שלח להם 7 שופטים. את עתניאל, אהוד בן גרה, שמגר בן ענת, דבורה, גדעון בן יואש, תולע בן פועה ויאיר הגלעדי. כל 7 האלו ניסו לבשל את ישראל, לבשל אצלם משהו מתוק, והם לא הצליחו. לכך אלוהים בפרק שלנו כועס מאוד. כועס מאוד על עמו שעזבו אותו. ועל כן ישראל מתפללים אליו יותר לחוזקה. ויאמרו בני ישראל אל אדוני חטאנו, עשה אתה לנו ככל הטוב בעיניך, אך הצילנו היום הזה. ויסירו את אלוהי הנכר מקרבם, ויעבדו את אדוני, ותקצר נפשו בעמל ישראל. הישועה בוא תבוא.